לפתע נפתחת לעברם אש, הם נמלטים מהמקום, אך אמיר אבו אל-היג'ה, רק בן 16, מועד ונפגע מהכדורים. הוא פונה לקבלת טיפול רפואי במצב קשה מאוד. מותו נקבע בבית החולים. לטענת המשטרה, הירי בוצע בשל סכסוך בין עבריינים. אנחנו לא אוהדים בשעון. הוא כאן תוך בעון בלענה בשכונה. הוא תוך בלענתן. انا ساكن هون والشارع تحتي هون سمعنا الطخ ونزلنا طلع ابن اللي مطخوخ لو بتوخ شامير هيا هياد اخو مشلمت المخير على هاليموت هجوه بخبره العربيه هذا عمره 16 سنه بدايه حياته هسه عم ببني بحاله عنده طموح كان كبير كان ناوي يتعلم عنده طموح زي اي شاب כמה שעות מאוחר יותר, רכב מתפוצץ בכביש שבין אבו סנן לירקה שבגליל המערבי. בתוך המכונית ישב ג'מאל חיר כבן 60, חיר עורך דין לשעבר מאבו סנן. הוא פונה לקבלת טיפול רפואי במרכז הרפואי לגליל בנהריה, שם נקבע מותו. לפי המשטרה מדובר בחיסול על רקע פלילי. המשטרה עומדת חסרת אונים מול המלחמה שמתקיימת בצפון. זהו הרצח מספר 43 במגזר הערבי, לאחר שגם אתמול בעיר תמרה נורה צעיר בן 16 ומותו נקבע בבית חולים רמב״ם. בקושי שלושה חודשים אז התחילה שנת 2024. החברה הערבית בישראל סופרת כבר 43 נרצחים. המשטרה הצליחה לפענח רק 4 מהמקרים.